ויגש אליו יהודה ויאמר בי אדוני אדבר נא עבדך דבר באוזני אדוני והליכה פך בעבדך כי כמוך כפרעה. אדוני שאל את עבדיו לאמור יש לכם אב או אח? ונאמר אל אדוני יש לנו אב זקן וילד זקונים קטן ואחיו מת ויוותרו לבדו לאמו ואביו אהבו. ותאמר לעבדיך הורידו אלי ואשים עיני עליו. ונאמר אל אדוני לא יוכל הנער לעזוב את אביו ועזב את אביו ומת. ותאמר לעבדיך אם לא ירד אחיכם הקטון איתכם לא תוסיפו לראות פניי. ויהי כי עלינו על עבדך אבי ונגד לו את דברי אדוני. ויאמר אבינו שובו לנו מעט אוכל ונאמר לא נוכל לרדת אם יש אחינו הקטון איתנו. וירדנו כי לא נוכל לראות פני האיש ואחינו הקטון איננו איתנו. ויאמר עבדך אבי אלינו אתם ידעתם כי שניים ילד לי אשתי ויצא אחד מאיתי ואומר אך טרוף טורף ולא ראיתיו עד הנה ולקחתם גם את זה מעם פניי וקראו אסון והורדתם את צבתי ברעה שאולה. ועתה כרואה עבדך אבי והנער איננו איתנו בנפשו קשורה בנפשו. והיה כראותו כן הנער ומת והורידו עבדיך את צבת עבדך אבינו ביגון שאולה. כי עבדך ערב את הנער מעם אבי לאמור אם לא אבינו אליך וחטאתי לאבי כל הימים. ועתה ישב נא עבדך תחת הנער עבד לאדוני והנער יעל עם אחיו כי איך יעלה אל אבי והנער איננו איתי פני ברע אשר ימצא את אבי. ולא יכול יוסף להתאפק לכל הניצבים עליו ויקרא הוציאו כל איש מעלי ולא עמד איש איתו והתוודע יוסף אל אחיו. ויתן את כל אביכי וישמעו מצרים וישמע בית פרעה. ויאמר יוסף אל אחיו אני יוסף העוד אבי חי. ולא יכלו אחיו לענות אותו כי נבהלו מפניו. ויאמר יוסף אל אחיו גשו נא אליי. ויגשו ויאמר אני יוסף אחיכם אשר מכרתם אותי מצרימה ועתה אל תעצבו בהליכה בעיניכם כי מכרתם אותי הנה כי למחיה שלחני אלוהים לפניכם. כי זה שנתיים הרעב בקרב הארץ ועוד 5 שנים אשר אין חריש וקציר וישלחני אלוהים לפניכם לשום לכם שארית בארץ ולהחיות לכם לפלטה גדולה. ועתה לא אתם שלחתם אותי הנה כי האלוהים וישימני לאב לפרעה ולאדון לכל ביתו ומושל בכל ארץ מצרים. מהרו ועלו אל אבי ואמרתם אליו כה אמר בנך יוסף שמני אלוהים לאדון לכל מצרים רדה אליי אל תעמוד. וישבת בארץ גושן והיית קרוב אליי אתה ובניך ובני בניך וצמך ובקריך וכל אשר לך וכלכלתי אותך שם כי עוד 5 שנים רעב פן תברשת בביתך וכל אשר לך. והנה עיניכם רואות ועיני אחי בנימין כפי המדבר עליכם. והגעתם להביא את כל כבודי במצרים ואת כל אשר ראיתם ומיירתם והורדתם את אבי הנה. ויפול על צוואר בנימין אחי ויבק ובנימין ברכה על צוואריו וינשק לכל אחיו ויבק עליהם. ואחרי כן דיברו אחיו איתו והקול נשמע בית פרעה לאמור באו אחי יוסף ויטבע עיני פרעה ועיני עבדיו. ויאמר פרעה אל יוסף לאמור אל אחיך זאת עשו תענו את בעיריכם ולכו בואו ארצה כנען וקחו את אביכם ואת בתיכם ובואו אליי ותנה לכם את טוב ארץ מצרים ואיכלו את חלב הארץ. ועתצו ביתה זאת עשו קחו לכם ארץ מצרים עגלות לטפיכם ולנשיכם וצאתם את אביכם ובתם ועיניכם אל תחוס על כניכם
כיתוב כל ארץ מצרים לכם הוא, ויעשו כן בני ישראל, ויתן להם יוסף עגלות על פי פרעה, ויתן להם צידה לדרך. לכולם נתן לאיש חליפות צמלות, ולבנימין נתן 300 כסף ו5 חליפות צמלות, ולאביו שלח כזאת 10 חמורים נוסעים איתו מצרים, ו10 אתונות נוסעות ברבה לחם ומזון לאביו לדרך. וישלח את אחיו וילכו, ויאמר עליהם אל תרגזו בדרך. ויעלו ממצרים ויבואו ארץ כנען אל יעקב אביהם, ויגידו לו לאמור עוד יוסף חי, וכי הוא מושל בכל ארץ מצרים. ויפוג ליבו כי לא האמין להם, וידברו אליו את כל דברי יוסף אשר דיבר עליהם. וירא את העגלות אשר שלח יוסף לשאת אותו, ותחי רוח יעקב אביהם. ויאמר ישראל רב עוד יוסף בני חי אל חברנו בטרם אמות. ויסע ישראל וכל אשר לו, ויבוא באר השמע, ויצמח זבחים לאלוהי אביו יצחק. ויאמר אלוהים לישראל במות הלילה, ויאמר יעקב יעקב, ויאמר הנני, ויאמר אנוכי אל אלוהי אביך, אל תירא מרדה מצרימה, כי לגוי גדול אשימך שם. אנוכי ירדני ממך מצרימה, ואנוכי אעלך גמרה לו, ויוסף ישית ידו על עיניך. ויקום יעקב מבאר שבע, ויסעו בני ישראל את יעקב אביהם, ואת טפם ואת נשיהם בעגלות אשר שלח פרעה לשאת אותו, ויקחו את מקניהם ואת רכושם אשר רכשו בארץ כנען, ויעברו מצרימה יעקב וכל זרעו איתו, בניו ובני בניו איתו, בנותיו ובנות בניו, וכל זרעו הביא איתו מצרימה. ואלה שמות בני ישראל הבאים ממצרימה יעקב ובניו, בכור יעקב ראובן, ובני ראובן חנוך ופלו וחצרון וכרמי, ובני שמעון ימואל וימין ואוהד ויכין וצוחר ושאול בן הכנענית, ובני לוי גרשון קהת ומררי, ובני יהודה ער ואונן ושלב פרץ וזרח, וימות ער ואונן בארץ כנען, ויהיו בני פרץ חצרון וחמול, ובני יששכר תולה ופובה ואיוב ושמרון, ובני זבולון סרט ואלון ויחלאל, אלה בן אליה אשר ילד על יעקב בפדן ארם, ואת דינה ביתו. כל נפש בניו ובנותיו 33, ובני גד צפיון וחגי וששוני ועצבון ערי וערודי והראלי, ובני אשר ימנע וישמע וישבי ובריעה וסרח אחותם, ובני בריעה חבר ומלכיאל, אלה בני זלפה אשר נתן לבן ללאה ביתו, ותלד את אלה ליעקב 16 נפש, בני רחל אשת יעקב יוסף ובנימין. ויולד יוסף בארץ מצרים אשר ילדה לו אסנת בת פוטיפרה כהן און את מנשה, ואת אפרים, ובני בנימין בן ערבה וחר ואשבל גרה ונעמן אחי וראש מופים וחופים וארד, אלה בני רחל אשר יולד ליעקב כל נפש 14, ובני דן חושים, ובני נפתלי יחצאל בגוני ויצר בשילם, אלה בני בלהה אשר נתן לבן לרחל ביתו, ותלד את אלה ליעקב כל נפש 7, כל נפש הבא ליעקב מצרימה יוצא ירחו מלבד נשם בני יעקב כל נפש 66, ובני יוסף אשר יולד לו במצרים נפש שניים, כל הנפש לבית יעקב הבא מצרימה 70. ואת יהודה שלח לפניו אל יוסף להורות לפניו גושנה, ויבואו ארצה גושן, ויסור יוסף מרכבתו, ויעל לקראת ישראל אביו גושנה, וירא אליו, ויפול על צוואריו, ויבק על צוואריו עוד. ויאמר ישראל אל יוסף, אמות הפעם אחרי אותי את פניך כי עודך חי. ויאמר יוסף אל אחיו ואל בית אביו, הנה ויגידה לפרעה, ואומר אליו, אחר בית אבי אשר בארץ כנען באו אליי, והאנשים רועי צאן כי אנשי מקנה היו, וצאנם ובקרם וכל אשר להם הביאו, והיה כי יקרא לכם פרעה ואמר מה מעשיכם, ואמרתם אנשי מקנה היו עבדיך מנעורנו ועד עתה, גם אנחנו גם אבותינו בעבור תשבו בארץ גושן, כי תועבד מצרים כל רועי צאן. ויבוא יוסף ויגיד לפרעה ויאמר, אבי ואחי וצאנם ובקרם וכל אשר להם באו מארץ כנען,
והינם בארץ גושן, ומקצה אחיו לקחה 5 אנשים, ויציגם לפני פרעה, ויאמר פרעה אל אחיו מה מעשיכם, ויאמרו אל פרעה צאן עבדיך גם אנחנו גם אבותינו, ויאמרו אל פרעה לגור בארץ בנו, כי אין מרעה אל הצאן אשר לעבדיך, כי כבד הרעב בארץ כנען. ועתה ישבון עבדיך בארץ גושן. ויאמר פרעה אל יוסף לאמור, אביך ואחיך באו אליך, ארץ מצרים לפניך היא, ומיטב הארץ, ושבט אביך ואת אחיך ישבו בארץ גושן, ואם ידעת ויש בם אנשי חיל ושמתם שרי מקנה על אשר לי. ויבא יוסף את יעקב אביו ויעמידהו לפני פרעה, ויברך יעקב את פרעה, ויאמר פרעה אל יעקב, כמה ימי שני חייך? ויאמר יעקב אל פרעה, ימי שני מגורי 30 שנה, מעט ורעים היו ימי שני חיי, ולא השיגו את ימי שני חיי אבותי בימי מגוריהם. ויברך יעקב את פרעה ויצא מלפני פרעה, וישב יוסף את אביו ואת אחיו, ויתן להם אחוזה בארץ מצרים במיטב הארץ בארץ רעמסס, כאשר ציווה פרעה. ויכלכל יוסף את אביו ואת אחיו ואת כל בית אביו ללחם לפי ולחם אין בכל הארץ, כי כבד הרעב מאוד. ותלה ארץ מצרים וארץ כנען מפני הרעב, וילקט יוסף את כל הכסף הנמצא בארץ מצרים ובארץ כנען בשבר אשר הם שוברים. ויבא יוסף את הכסף בית פרעה, ויתום הכסף מארץ מצרים ומארץ כנען, ויבואו כל מצרים אל יוסף לאמור, אבל לנו לחם ולמה נמות נגדך, כי אפס כסף. ויאמר יוסף, הבאו מקניכם ותנה לכם במקניכם עם אפס כסף. ויביאו את מקניהם אל יוסף, ויתן להם יוסף לחם בסוסים ובמקנה הצאן ובמקנה הבקר ובחמורים, וינעלם בלחם בכל מקניהם בשנה ההיא. ותיתום השנה ההיא, ויבואו אליו בשנה השנית, ויאמרו לו, לא נכחד מאדוני, כי אם תם הכסף ומקנה הבהמה אל אדוני, לא נשאר לפני אדוני בלתי הם גבייתנו ואדמתנו. למה נמות לעיניך, גם אנחנו גם אדמתנו, קנה אותנו ואת אדמתנו בלחם, ונהיה אנחנו ואדמתנו עבדים לפרעה, ותן זרע ונחיה ולא נמות, והאדמה לא תשם. ויקן יוסף את כל אדמת מצרים לפרעה, כי מכרו מצרים יסתדרו, כי חזק עליהם הרעב, ותהיה הארץ לפרעה. ואת העם העביר אותו לערים מקצה גבול מצרים ועד קצהו, רק אדמת הכהנים לא קנה, כי חוק לכהנים מאת פרעה, ואכילו את חוקם אשר נתן להם פרעה, על כן לא מכרו את אדמתם. ויאמר יוסף אל העם, אם קניתי אתכם היום ואת אדמתכם לפרעה, אליכם זרע וזרעתם את האדמה, והיה בתבואות, ונתתם 5 לפרעה, ו4 הידות יהיה לכם לזרע השדה ולאכלכם, ולאשר בבתיכם ולאכול לטפכם. ויאמרו, איך איתנו נמצא חן בעיני אדוני, והיינו עבדים לפרעה. וישם אותה יוסף לחוק עד היום הזה על אדמת מצרים לפרעה לחומש, רק אדמת הכהנים לבדם לא הייתה לפרעה. וישב ישראל בארץ מצרים בארץ גושן, ויחזו בה ויפרו וירבו מאוד.